לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. United Nations Secretary General says the world is heading for a catastrophe unless climate change is prioritized. כל העניין האקולוגי, כל הנושא הסביבתי בעולם הרכב הוא חשוב. מכוניות ירוקות, זה הכי חשוב. אבל מה עם הנעת הנהיגה של פעם? זו שמגיעה ממנוע בעירה פנימית, אתה יודע, חוויה קלאסית. אאודי RS3, הקומפקטית החייתית והמתקדמת מבית האאודי, הביא אותה אלינו לנסיעת מבחן, ופה נראה שפחות צריך לדבר ויותר לנהוג. אפ, אפ, אפ. וירוקה. רגע לפני שממשיכים, רוצים לצפות בעוד סקירות ומבחנים שאנחנו עושים? מצוין, חפשו אותנו בערוץ אוטו ביוטיוב. שם ממש תוכלו ללחוץ על הפעמון, ובכל פעם שנעלה סרטון חדש, נדאג לעדכן אתכם. לא, לא, עכשיו תלחצו על הפעמון. מחכים. אם אתם רוצים לקנות רכב חדש ולא יודעים במה לבחור, תחייגו. כוכבית 3-2. ואנשים כמו אוהד, שחיים את עולם הרכב, יעזרו לכם למצוא את הרכב שהכי מתאים לכם. ואתה יודע מה? לפעמים גם אני אענה. ואם אתם רוצים לקבל עוד פרטים על אאודי RS3 או המתחרות שלה, תיכנסו לעמוד הדגמים באתר אוטו, שם ממש תוכלו להשוות בין הדגמים הרלוונטיים, בין הביצועים, במחיר, ואפילו לקבל הצעות מימון אטרקטיביות. אז אנחנו במכונת ביצועים, וזו גם התחושה בתוך תא הנוסעים, מאוד ספורטיבי. זה מתחיל בתחושה על המושב הזה, שמעבר לעובדה שהוא מתכוונן חשמלית ומאוד נוח, הוא תופס כמו שצריך את הגוף, על אף שהוא מעט רחב. אנחנו נעבוד על זה. אנחנו נתרחב. מעבר לזה, הקונסולה המרכזית בינינו נמוכה ורחבה, נותנת תחושה של כל אחד ככה בנפרד, כאל רכב ספורט, מערכת בקרת אקלים מפוצלת, מחוץ למערכת המולטימדיה, ככה שהיא מאוד אינטואיטיבית, ומערכת המולטימדיה עצמה שקועה בתוך הדשבורד ולא צפה מעליו, שזה נחמד. מה זה נחמד? כל עולם הרכב היום שם לך שני מסכים פה למעלה וכל תאי הנוסעים נראים אותו דבר. הנה, תראו איזה יופי, קצת מקוריות. האודי תמיד מבריקים בזה, להוציא את העובדה שהמערכת מולטימדיה הזו מנהלת פה את כל המלחמה של האוטו הזה על הכביש. תלחץ בבקשה על הכפתור ארס הזה, החמוד שיש לך על ההגה. הוא רחוק מלהיות חמוד, הוא כרגע נותן לנו פה את כל מצבי הנהיגה, ומימין ארס אינדיבידואל, ארס פרפורמנס וארס ריר טורק, ששולח את כל הכוח לגלגלים האחוריים. מעבר לזה, לוח המכוונים שהוא פשוט יפהפה ומציג כל מיני רזולוציות וגרפיקות למד סלד ולמד מהירות ובעצם כמה אחוז אתה מנצל מהמנוע וכמה טורק וכמובן מד ג'י. קיצור, מכניסים פה לגמרי לאווירה. אבל אם יש לכם זמן להסתכל על המכוונים האלה, אתם לא נוהגים. אתם לא נוהגים מהר. ועוד דבר אחד, זה הזכרנו איזה תוספות כוללת החבילה שקיימת ברכב הספציפי הזה. מה היא כוללת בתוך הרכב? כוללת מערכת שמע עם 15 רמקולים מבית B&O, ולא פחות חשוב, בולמים אדפטיביים. אז זו הסיבה אולי שאנחנו כרגע נוסעים על כביש בצורה נורמטיבית לחלוטין, ונוח. נוח לנו, כביש בין עירוני, נעים לנו, בעיר פחות. זאת אומרת, על מצב הרס אין מצב לנסוע בעיר מבלי שתקבלו חבטות, אבל במצב קומפורט נעים, וזה למרות שיש כאן צמיגים כאלה צרים, וזה גם כן רק במצבים שיש שבר כביש חד או תיקון כביש חד. המחיר של ביצועים. ונציין גם שהצבע המיוחד הזה הוא בתוספת תשלום. נכון, קצת פחות מ-7,000 שקלים. וגם התפירה בתוך תא הנוסעים. קצת פחות מ-8,000 שקלים. וגם ליושבים מאחור, סך הכל זה A3, יש מספיק מרווח לראש ולברכיים. אמנם הראות לא יותר מדי טובה בגלל המושבים האטומים האלה. החזית של ארס 3 יפיפייה במיוחד בעיניי גם בזכות כנפיים מנופחות פה מעל הגלגלים הקדמיים, סבכה אגרסיבית מושחרת מלפנים, יחידות תאורת מטריקס לד שמגיעות כחלק מחבילה שניתן להוסיף, שכוללת גם את היחידות התאורה, גם את החלקים המושחרים, כולל בג'אנטים בחצאית ובסמל מאחור, וכל קונסי האוויר כאן מלפנים אמיתיים לחלוטין. הישבן של הארס 3 כולל 4 אקזוזים שמורכזים לשניים גדולים מסיביים מניקל שמוציאים צליל נהדר, ביניהם דיפיוזר מדומה, ספוילר קטן וחלקים שחורים ומוזרים. למי אמרת שחורים ומוזרים? יו. די, התבלבלתי בהילוך! וואו.
יש פה צליל מדהים, אבל האחיזה, האחיזה לא נורמלית. כמה נתונים יבשים, מנוע 2.5 ליטר, 400 כוחות סוס, 51 כגם, תיבת הלוחים היא אוטומטית רובוטית דו מצמדית, הנעה כפולה, ביצועים 3.8 מ-0 ל-100 ומהירות מרבית 250 קמ"ש, אם תסירו את ההגבלה, ניתן להגיע ל-280. יש פה פשוט תחושה שהאוטו במהירות כזאת, עם כביש מפותל, לא משחרר את הכביש. אתה יודע מה זה מדהים? זה מרגיש הרבה יותר אחיזה ממה שהיה בארס 3 הקודמת. הארס 3 הקודמת סבלה מתת היגוי. כשהוא אומר תת היגוי, הוא מתכוון לזה שאנחנו נכנסים לסיבוב, מסובבים את ההגה, אבל האוטו ממשיך ישר. תת היגוי. בדור הקודם היה מנוע ברזל בהתחלה. הרבה משקל. הרבה משקל. ואז הם אמרו, אנחנו נפתור את זה על ידי זה שאנחנו נשים מנוע מאלומיניום, זה פחות משקל, ונרחיב את מפסק הסרנים. מה שאומר שהגלגלים יותר רחוקים אחד מהשני, האוטו יותר רחב, יש יותר אחיזה. בדיוק. מדהים. זה עזר. אבל עדיין ההגה לא סיפר הרבה. מה שהם עשו פה למעשה, הם עשו כמה דברים. הם פתחו קמברים. כן, כדי, כמו משהו במכוניות מרוץ, פתחו קמברים כדי שהמכונית ייכנס יותר טוב לפנייה. תשמע, האוטו פה, המתלים האלו, הגלגלים, לא נפרדים מהכביש. אנחנו נמצאים בכביש שהוא גלי, אבל הגלגל כל הזמן על הכביש. המהלך מתרחב ומתקצר בהתאם. עכשיו, מה מגניב? מרגישים את האחור הזה. לא, תחת זרק. המשקל עבר קדימה. לא היה משקל על הגלגלים האחוריים. הופ, התחת זורק, אתה לוחץ על הגז, משקל חוזר אחורה, מתקבלת חזרה אחיזה. ממש קל לעשות את זה באוטו הזה. לא רואים לאן אנחנו. הופה! פול, שומעים את הצמיגים, זה מטורף. עכשיו, מה יפה? הם שמו פה דיפרנציאל אחורי אחר. הוא למעשה מעביר עד 100% לגלגלים האחוריים, ולא רק זה, הוא יודע מתי להעביר יותר לגלגל הימני או לגלגל השמאלי. זה לא טהור כמו הנעה אחורית, אבל זה קרוב מאוד מאוד וזה מגניב. זה כיף. וזה אאודי שעושים את זה, אאודי לא עשו את זה מעולם. אאודי עושים קואטרו, זה האאודי. אתה יודע מה לא פחות האיקוני מהקואטרו? מנוע 5 צילינדרים באאודי. והם ממשיכים איתו, ויש לו צליל ייחודי רק לחמישה צילינדרים טורין, נהדר. החוויה שזה משרה פה בתוך תא הנוסעים פשוט מעצימים פלאים את חוויית הנהיגה. מה שכן, בניגוד לדור הקודם, כאן האוטו שקט יותר. זאת אומרת, הוא לא שקט, אבל הוא שקט יותר. הארץ 3 הקודמת הייתה מופרעת יותר בכל מה שנוגע לתחושה בקו ישר. תפסתי פה, היה לך פה כמעט ניתוק על זה. אני חושב שהגיע הזמן שאתה תנהג, לא? כן. הדבר הראשון שמרגישים פה מלבד הישיבה הזו זה הצליל הלא נורמלי הזה שמופק מהמנוע הזה עם החמישה צילינדר והאקזוזים. זה פשוט וואו. מכניס לאווירה. נכון, המצב הכי קיצוני של הרכב, ההגה מרגיש טיפה קליל כזה. הוא קל, הוא קל. אנחנו לא מצפים שהוא ידבר, אבל אנחנו מצפים שהמשקל שלו יהיה קצת יותר כבד, והוא הדבר היחיד שהוא פוגם בכל החבילה הזאת. יותר מזה, שמת לב שעמידת הצמיגים פה שונה? כן, מלפנים ומאחור. בדיוק, אבל מלפנים יותר רחב מלאחור. איך זה קורה? זה בחיים לא ככה. זה אחלה מבחינת למנוע תת-היגוי. החיסרון בצמיג רחב מלפנים, ככל שהוא יותר רחב, יש לך יותר ערפול בהיגוי. פחות תקשורת מההגה. בדיוק, אבל יש לך יותר אחיזה, וככל שהצמיג האחורי הוא יותר צר, בטח ביחס לקדמי, הוא אף יסוס להיכנס יותר פנימה. וואלה, חייב לומר לך, פחות מנוסה ממך, בחיים לא שמעתי על זה, שצמיגים מלפנים הם יותר רחבים מהצמיגים מאחור. כן. תמיד בגלל שלוחצים על הגז, המשקל הולך אחורה, הצמיגים האחוריים הם הרחבים. פה זה הפוך בגלל העניין של התת-היגוי. תבין אבל את הרוחב זה 265 מילימטרים מלפנים, 245 מאחור. שיו. שיו. וואו, תשמע, איזו התרגשות. ממש, זה אוטו לחובבי הגה משוגעים. ולדעתי, בקטגוריה הזו, זו בין הרכבים המעניינים ביותר לנהיגה. בהחלט אחד הטובים. אתה יודע, ארס 3, הדור הקודם לפחות, הוא היה כבשה שחורה במשפחת ארס. הוא היה פחות משויף, משהו שם זה לא היה זה. ועכשיו, יש מצב שהוא הטוב ביותר במשפחה הזאת. עשו קפיצה. מה זה קפיצה? זה בקפיצות חלל של האנטרפרייז. הארס 3 החדשה טובה ומענה מקודמתה, ואני בטוח שכל מי שחובב נהיגה, אמנם יצטרך להיפרד מקצת מעל לחצי מיליון שקלים, אבל בטוח מאוד ייהנה ממנה. מה גם שבמצב קומפורט, ביחס לרכב ספורט, היא הופכת להיות נוחה
ושימושית. אבל לדעתי זה עוד יותר מזה, זו כנראה שירת הברבור של אודי בכל הנוגע למנועי בעירה פנימית, כי מכאן הם נכנסים לעידן החשמלי. אהבתם את המבחן שעשינו לאאודי RS3 ואתם רוצים לצפות בעוד סקירות ומבחנים שאנחנו עושים? חפשו אותנו בערוץ אוטו ביוטיוב ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון בכדי שבכל פעם שנעלה סרטון חדש נדאג לעדכן אתכם.